שלום לכם. דוד בן גוריון, מייסד המדינה, מי שהכריז על הקמת מדינת ישראל, הלך לעולמו לפני 40 שנה, בסוף 73, קצת כמה שבועות אחרי מלחמת יום הכיפורים. הוא היה בן 87. נכתבו עליו הרבה ביוגרפיות, אולי גם כעת כותבים ביוגרפיות שלו, אבל אבי שילון מצא שבביוגרפיות האלה יש, אפשר לומר, לקונה, חסר משהו, כי יש התייחסות מועטה לשנים האחרונות של בן גוריון. אחרי שהוא פרש מראשות הממשלה ב-63, ובעיקר אחרי שהוא פרש מהכנסת ב-1970. השנים האלה לא מטופלות, לפחות לא מטופלות כראוי, בספרים, בביוגרפיות שהופיעו עד כה, ואפשר להבין את זה. אלה שנים שהזקן היה באמת זקן, זה היה החורף של הפטריארך. אז מה חשב, מה כתב, מה אמר דוד בן גוריון בזקנתו, בשדה בוקר? זה הנושא של הספר הזה, אבי שילון, בן גוריון, אפילוג, בהוצאת עם עובד. שלום. שלום. אבי שילון. ספר עצוב בסך הכל. עצוב מבחינה זו שמדובר באדם שיורד מגדולתו ובעצם פוסע אל סופו. כן. והוא יודע את זה כמובן. והוא יודע את והוא זה. והוא כותב על זה, הוא גם מדבר על זה כל הזמן. הוא מנסה להיאבק בזה. כן. אבל פחות עצוב במובן זה שאתה רואה אדם שהמשקל שלו הפנימי, הרוחני, המחשבתי, נותר כשהיה. זאת אומרת, אני חושב שלסכם את זה כדעיכתו של בן גוריון, ולכן להחמיץ את מה שהוא חשב, זה לא נכון. אני מסכים, אני מסכים איתך. כן. אבל בכל זאת, אחד הדברים שהוא מחפש, זה לא רק סיכום, אלא זה גם ראיית העתיד. זאת אומרת, זה אדם שאין לו הווה. כן. אתה אומר את זה באיזה מקום, הוא בעצמו אומר, אין הווה, יש רק עבר ויש עתיד. כן. הוא בעצם כותב הרבה על העבר, הוא מנסה לכתוב ביוגרפיה, אוטוביוגרפיה, זיכרונות, הוא לא מצליח. כן. לא מצליח, אבל הוא חושב כל הזמן על עתידה של מדינת ישראל. נכון. אני חושב שבאמת הוא אמר את המשפט הזה כשיוסף אלמוגי בא לבקר אותו ועוד בשנות סיאו. כן. ובעצם אמר לו שהמצב קשה, או המצב הנוכחי קשה, ובן גוריון אמר לו, ברגע שאתה אומר הווה, זה כבר עבר, ולכן הוא תמיד בשני ממדים של זמן. זה חלק מהקושי שלו באמת, כשהוא מבין שהוא כבר לא יוכל לבסס את העתיד, והוא עדיין עוסק בעתיד, וזו בעצם הגדולה שלו. אני חושב שהמאפיין המרכזי של בן גוריון, ושכל דבר שהוא עשה, הוא בעצם מסתכל 40-50 שנה קדימה. כן. אני רוצה לקרוא ציטטה שלו שאתה מביא בספר, אחרי פרישתו, אפילו מהכנסת, זאת אומרת, אחרי 1970, מדינת ישראל עדיין לא קיימת. לא, היא לא קיימת. אין זו עדיין המדינה לה כיוונו. אין מספיק יהודים בארץ. אין שלום, אין התיישבות בשטחים שלפני ששת הימים. אנחנו רק בראשית הדרך. כן. זה ציטוט, כשקראתי אותו והוא חזר עליו כמה וכמה פעמים, הוא מורכב משני מימדים. המימד הראשון הוא הכעס האישי שהיה עצור בו בתקופה הזו כלפי הנהגת המדינה. זאת אומרת, לבן גוריון יש גם את המימד שהוא מנסה לחנך דרך קנטרנות. שהוא אומר, מדינת ישראל לא קיימת, וזה זוכה לכותרת, הוא מודע למשמעות שיש למושג גם מבחינת הרצון להרגיז. איש ריב ומדון. כן, הוא גאה בזה. למעשה הוא רצה, נולדה לו בת וקראו לה גאולה, אבל הוא רצה שאם זה יהיה בן זה יהיה יריב, יריב את מריבות עמי. זאת אומרת, יש את המימד שדרך האמירה הקשה הזו, המדינה לא קיימת, וצריך להבין שהוא אמר את זה, כששואלים אותו ורוצים לשמוע התרפקות נוסטלגית של שביעות רצון על מה שקרה מאז, אז זה כדי להרגיז במובן זה, תודה. להרגיז במובן זה של אל תקפאו על השמרים, יש לכם הרבה עדיין מה לעשות. במובן העמוק, הוא באמת ראה את מדינת ישראל כשלב בדרך. הוא לא הסכים ולא ראה, באמת לא ראה את המדינה כפי שהיא עד הרוב ימיו, ואני מניח שזה גם נכון להיום, כמשהו מוגמר, כמשהו מושלם. לא טריטוריאלית. לא טריטוריאלית. לא דמוגרפית. ולא מוסרית. ולא מוסרית. אני חושב שאפילו הייתי הופך את הסדר. קודם כל לא מוסרית, לא דמוגרפית ולא טריטוריאלית.
ובעצם המאבק המרכזי של בן גוריון בשנותיו האחרונות, שזה גם, כמו שאתה אומר, מאז שהוא פרש מהכנסת לחלוטין בשנת 70, אבל גם מ-63, מאז שהוא פרש מראשות הממשלה, ואני דורש להתמיד, להמשיך במהפכה החלוצית, בשעה שההנהגה הישראלית, מאז אשכול והלאה, אומרת לעם, עשינו את זה, אפשר קצת להרפות, אפשר לנוח. טוב, הוא משתמש כל הזמן, עוד בימי אשכול, בביטוי הידרדרות מוסרית. הוא מדבר על זה שהמדינה מתדרדרת, זאת אומרת, לא שהיא הולכת בכיוון הנכון, אלא להפך, הנה, נסיגה. אנחנו פחות טובים כפי שהיינו כשהיינו חלוצים. זאת אומרת, הוא כל הזמן מותר ביקורת על היש. כן, אני חושב ש... תראה, גם על העלייה השנייה הוא מותח ביקורת. כל הזמן מותח ביקורת. כן, הוא כל הזמן מותח ביקורת. אין לו אנשים שהוא לא מותח עליהם ביקורת. חוץ אולי מדוגול ומצ'רצ'יל. נכון. אלה אנשים מהרמה שלו. נכון, נכון. אבל זה נובע מהאישיות המהפכנית שלו. זאת אומרת, כשבן גוריון מותח ביקורת והוא לא שבע רצון, זה לא בהכרח כי המצב כל כך נורא, אלא כי אסור להרפות. זאת אומרת, אם אתה... הזמן איננו קופה מבחינתו. ואם אתה נשאר במקום, אתה בעצם מידרדר. מה המשמעות של ההידרדרות בעצם? כי אחד הדברים שאני שאלתי את עצמי תוך כדי המחקר, זה בשפה הכי פשוטה, אז מה הוא רוצה? הבנו שיש הידרדרות מוסרית ושהוא תוקף את כולם. מה שהוא רוצה זה בעצם להתמיד במהפכה החלוצית בכמה מובנים. קודם כל, הוא מאוד הוטרד, זה התחיל מפרשת לבון, שבה הוא ראה בעצם את ראשית הקרייריזם, גם מבחינת... אז יש לו את ה-50, אנחנו חוזרים פה עדיין לתקופה שהוא עדיין בשלטון. כן, זה בשלב הראשון. בשלב השני, הוא מדבר על הנהגה שבעצם עדיין מבחינתו שופטת את הדברים, וזה עם זיקה מאוד אקטואלית אלינו, לפי הפרדיגמה הגלותית, זאת אומרת, עלינו אתם או לצרינו. מי שאויב שלנו, הוא בעצם מייצג את גלגולו של עמלק, ואנחנו עדיין באותה מסגרת מחשבתית של המסורת היהודית הישנה. וזה דבר שמאוד הפריע לו. זאת אומרת, הוא כתב באחד המאמרים האחרונים לפני שהוא פרש, על העניין הזה שאני שופט כל דבר לפי אינטרסים. וכשמדינה, אם ניקח את איראן כיום, הוא לא היה מסתכל על איראן כמישהי שרוצה להשמיד אותנו, כישות שרוצה להשמיד אותנו, אלא כישות שיש לה אינטרסים שבו ננסה למוסס אותם או להתגבר עליהם. זה לא אומר שהוא היה נכנע להם, אבל הוא היה פועל בדרך מאוד רציונלית. כן, הוא גם סלח למשל לדוגול, כן. על כך שדוגול... שיפנה עורף לישראל אחרי מלחמת ששת הימים, בכל זאת הוא מבין את זה. הוא מבין את זה כן. משום שלצרפת יש אינטרסים כן. בעולם הערבי, ולכן אפשר לקבל, וזה עדיין לא מוריד, לא מפחית מגדולתו של דוגול כאיש כן. שהציל את צרפת וכן הלאה. הוא גם הלך להלוויה שלו. כן, מה שאתה אומר זה דוגמה מצוינת, כי הוא אומר את זה בשנות השלהי ה-60 וה-70, כשהעוינות כלפי צרפת, גם בציבוריות הישראלית וגם בממסד, היא מאוד גדולה בגלל השינוי מבת בריתנו ל... האמברגו. כן. והוא מתעקש, וצריך להבהיר שהפגישה האחרונה שבן גוריון בחייו כאדם ביקש להיפגש הייתה עם דגול. שסירב. זאת אומרת, דגול מאכזב אותו גם אישית, אפילו פוגע בו, מעליב אותו. גם לאומית, ועדיין בן גוריון נחוש ובכל רעיון ובטקסטים שהוא כותב לעצמו, תבינו את דגול. הוא משרת את האינטרסים שלו, אל תתייחסו אליו כעוד אנטישמי, אלא תנסו לפצח ולהסתכל מנקודת... טוב, דגול לא רצה להיפגש איתו, כי הוא כתב זיכרונות והוא הספיק לכתוב את הזיכרונות, כן. ועוד שבן גוריון כשל נכון. בזה. מדוע נכון. הוא כשל? זו שאלה כמובן טובה, שהתשובה עליה היא לא אחידה. זו הגדיר את זה ממש המשימה הלאומית האחרונה שלי.
הוא כמובן ביקש להתמקד בה בעיקר מאז שהוא פרש מהכנסת במאי 70, אבל למעשה הוא עוד חשב על זה מ-63, מאז שהוא עוזב את ראשות הממשלה. יש לו ארכיונים אדירים, יש לו ארכיונים הכל, אדירים. הכל, כל המסמכים, כל מה שהוא כתב, כל פתק שלו בכנסת, הכל שמור. והוא עובד 15 שעות ביממה, כן. זה לא שהוא מתעצל. אבל בלי מקונת צילום, הוא מעתיק כל דבר. אז זו סיבה אחת. אחת זה פשוט, הוא כבר התקשה להסתגל לזמן, כבר היו מכונות צילום בשביל. בשנות ה-70, והוא מתעקש להעתיק כל מילה שכתובה במסמך בכתב ידו. זה סיבה אחת. סיבה שנייה היא הנקודת מוצא שלפיה הוא כותב את האוטוביוגרפיה. כי אם ניקח למשל את הדוגמה של גולדה. גולדה בשנים רבות, בוודאי עד פרשת לבון, היא אדם קרוב אליו, אדם שהוא מטפח, אדם שהוא כל הזמן מדגיש את גיוס הכספים שלה במלחמת יום העצמאות, במלחמת העצמאות כמובן, וגולדה של שנות ה-60 היא אויבת מרד, כדי כך שיש לו... הם התפייסו בסוף. הם התפייסו ב-70, ממש לקראת מותו. מישהי שהוא כותב ביומנו, חלמתי על גולדה והתעוררתי בבעתה. עכשיו, אז איך הוא יתאר אותה באוטוביוגרפיה? כמישהי שמלכתחילה, הוא פשוט מתחבט בעניינים האלה, מלכתחילה הייתה בעייתית והוא לא זיהה, או כמישהי שהשתנתה עם הזמן. טוב, אותו דבר יש לו עם היריבים שלו מבית, זאת אומרת, היריבים לא מבית במובן של המפלגתי, אלא בתוך הציבור הפוליטי הישראלי, בתוך הכנסת, הכוונה לרוויזיוניסטים, והוא עוסק בפרשת אלטלנה. כן. הדבר המעניין שאתה כותב זה שהוא לא מתחרט. הוא הורה לפתוח באש, נהרגו יהודים. הוא אומר, בגין לא התכוון, הוא מבין שהוא לא התכוון לעשות מה שבן גוריון חשב שהוא מתכוון לעשות. כן. הוא מבין את זה. אבל הוא אומר בסופו של דבר, זאת הייתה שטות. כן. עכשיו, אתה קורא את המילה שטות, אתה אומר, אולי הוא מתכוון לזה שהוא עשה שטות. לא. לא. הוא מתכוון שהם עשו שטות. כן. משום שהעביר את עוניית הנשק, בלי תאום, בלי למסור את הנשק כולו לצהל, הם עשו שטות. הוא לא מתחרט. הוא מתחרט על משהו בכלל? א', לא. הוא מתחרט על דבר אחד, רק דבר אחד. הוא אומר שבמגילת העצמאות, בהכרזת העצמאות, בדיעבד, הייתי מכניס סעיף של שינוי שיטת הממשל. הוא רצה, כן, נכון. על זה הוא מתחרט. טוב, אי אפשר לשנות את שיטת הממשל עוד לפני שיש ממשל. כן, הוא היה קובע, מגדיר את זה שיטה נשיאותית אולי. לא נשיאותית. או בחירות רוביות. כן, בדיוק. בחירות אזוריות. כן, שזה קשור לתפיסה שלו. הוא רצה בעצם שהשיטה תהיה כמו אצל הבריטים, ויש שתי מפלגות מרכזיות, ימין ושמאל, לא לגבי השטחים. כי זה מעניין שהוא בעצם אמר שסוגיית השטחון שלו כחבר כנסת בשדה בוקר, כראש הרשימה הממלכתית, היה... אנשים לא זוכים, אבל אחרי שהוא פרש מפלגת העבודה, הוא הקים את רפי. אחרי שרפי חזרה למפלגת העבודה, הוא הקים את הרשימה הממלכתית. כן. שקיבלה ארבעה נציגים בכנסת, הוא היה הראשון. כן. אבל הוא כבר לא היה פעיל פוליטית, כמעט שלא. כן. הוא היה יותר סמל. כן, בדיוק. וגם בעצם ההליכה שלו לפרויקט האחרון מעיד על האישיות המהפכנית בגיל 81. לא לחזור, עוד... לא כן, לחזור. כן. והוא אמר בנאום האחרון שלו דבר מאוד מעניין, שמה שהוא חושש, וזה מאי 70, אפריל 70, זה שהמערכת הפוליטית תתחלק לימין ושמאל טריטוריאלי. והוא אומר, הלו, גם אני, כל ציוני, צריך להתחיל את דרכו ולהסתכל על ה... על ארץ ישראל השלמה כשייכת לנו. Okay. אם אתה מייחס את הזיקה של הלאומיות היהודית לארץ ישראל, תתייחס לכל ארץ ישראל. וכל ציוני בא במידה, אם אתה לא יכול להחזיק בכל ארץ ישראל, תחלק. צריך לחתוך לפשרה. Okay. והוא מתריע שלא זאת תהיה החלוקה הפוליטית, וזה מה שקרה בעצם עד אבל היום. אבל אילו כל מיני רעיונות טריטוריאליים, מעניין, משום שלמשל, אחרי מלחמת ששת הימים, הוא אומר צריך להחזיר את השטחים, אבל לא את ירושלים, חלילה. הוא אפילו מציע הצעה מוזרה ביותר, שטוב שהוא לא היה ראש ממשלה כאשר הוא הציע את ההצעה הזאת, להפיל את חומות כן. העיר העתיקה. כן. מזל שזה נשאר, כן? כן. באמת, נניח ש... טוב. אבל הוא גמר, גם חברון צריכה להישאר בידינו. ואחר כך הוא אומר, גם הגולן צריך להישאר בידינו. זאת אומרת, זה לא בדיוק להחזיר את כל השטחים. זהו, זה מאוד מורכב. קודם כל, אני חושב שבשלב הזה, בשנים האלה, היה לו מבט על.
זאת אומרת, הוא הבין, אני כבר לא ראש הממשלה, ואני לא מתעסק פה במסע ומתן הנקודתי. אני מתווה עיקרון, ועל העיקרון הוא לא חזר בו, להחזיר את השטחים. אבל בתוך המושג להחזיר את השטחים, ירושלים תמיד לעולם לא. חברון, הוא כתב מאמר בשנת 70 או 71, שהיא אפילו קודמת לירושלים מבחינת החשיבות. וזה נכון. מבחינה היסטורית. מבחינה היסטורית. או לפחות מבחינה מיתית. כן, אז לעולם לא. רמת הגולן מבחינה אסטרטגית. רצועת עזה היה לו שלב שכן, בסוף הוא אמר שלא, של להחזיר. ואז יש את העניין של ההתנחלויות, שכמובן בתקופתו זה עדיין לא היה המפעל הגדול שאנחנו מכירים כיום. אבל הוא בעצם אמר שההתנחלויות, הוא לא ראה בזה בעיה עמוקה, בגלל שהתפיסה שלו הייתה ששלום הוא קודם כל שלום בין העמים. ואם נגיע לשלום, הוא צריך קודם כל להתחיל מהעמים. וברגע שהשלום יהיה בין העמים, בעצם אין בעיה גדולה שיהיו כמה התנחלויות של יהודים אצל הערבים, ולהפך. אני לא יודע איך איפה היינו ממקמים אותו היום, בימין או בשמאל, קשה לדעת. כי הרי סך הכל הוא הסתייג, או אפילו הוא לא הגדיר את עצמו בסוף דרכו כאיש שמאל. המילה סוציאליזם כבר לא מופיעה כל כך. או שהיא מופיעה, אבל בצורה של סוציאליזם שיתופי, לא של סוציאליזם שוויוני. הוא בעד קואופרציה, לא בעד שוויון. נכון, הוא מדגיש את זה, אני בעד שיתוף, אצלי הסוציאליזם, ככל שחולפות השנים, הוא עוד יותר מתרחק מהסוציאליזם. מלכתחילה, סוציאליזם אצלו היה בשירות הלאומיות. אבל ככל שהוא מדגיש בשנותיו האחרונות שהוא לא בא לקיבוץ שדה בוקר, הוא בא לשדה בוקר כשזה היה... בנגב, כן. להפריח את השממה. כן, אני מעולם לא האמנתי בשוויון, האמנתי בשיתוף. זה לא אומר שהוא קפיטליסט כמובן. זה אומר שהוא שם את המימד הכלכלי כרעיון ערכי שהוא פחות התמקד בו. וימין ושמאל מבחינתו, באמת, אם שאלת בעצם איפה למקם אותו, אני חושב שההסתכלות הכי נכונה להימקם אותו כמי שהקדים את זמנו. זאת אומרת, מה שהוא אמר, זה די בקונסנזוס היום, גם מימין וגם משמאל. אפשר לחתור לפשרה? לא, יש הרבה דברים שהוא אמר שהם לא בקונסנזוס. למשל, אולי כן דווקא, אני לא יודע, למשל, הוא היה בעד עונש מוות למחבלים. כן. זה דבר שאני לא יודע אם יעשו היום משאל מה יהיה הרוב. אני משער שדווקא הרוב יצדד בגישה של, כן. של בן גוריון. תמיד הרוב רוצה להוציא אנשים להורג, נכון? אצלו? בעיקר אם זה משודר בטלוויזיה. אגב, אבל אצלו זה שונה, כי בעצם אני בספר הזה ניסיתי לראות, כמובן על הרוב ימיו, אבל אני חוזר לימים הראשונים כדי ליצור את הקונטקסט ולהשוות. ולגבי עונש מוות, בסיוע, כראש ממשלה הוא התנגד. הוא טען שאדם יכול לטעות ולכן אסור לך. אסור לקחת חיים של בן אדם, אבל בסוף הוא אומר, צריך להפחיד אותם. כן, ואז הוא אומר, בשנות ה-70, תשמעו, הגעתי למסקנה, וזה החוק האחרון שהוא רצה לחוקק. והוא פנה למשה דיין וניסה להפעיל את השפעתו לשנות. הוא אומר, הגעתי למסקנה שאת המחבלים לא נוכל להרתיע בלי עונש מוות. וזה יהיה חייב להיות הפתרון היחידי, היעיל, למצב. ושוב, זו אמירה שהוא בשנות ה-70 והיא מאוד מאוד אקטואלית להיום. כן. כי כנראה לא היה נחוץ, משום שמדינת ישראל הצליחה פחות או יותר להתגבר או לפחות לרסן את הטרור בלי הפעלת עונש מוות. בדעתי טוב שכך. על כל פנים, הזכרת את דיין. אין לו יורש, לבן גוריון לא יכול להיות יורש. אבל אם כבר משתמשים במילה הזאת, אז הוא דווקא ראה בדיין יורש פוטנציאלי. נכון. א', אני מאוד מסכים איתך, אין לו יורש. לא, אני מסכים איתך, כן, קראתי את זה בספר. אין לו יורש. אני אישית רואה בשמעון פרס אדם שפוספס קצת מבחינת ההבנה של הציבור עד כמה הוא פסע בעקבות בן גוריון. אבל מבחינת בן גוריון, בשלב הזה, הוא מאוד הדגיש את דיין כמנהיג פוטנציאלי, מאוד ציין את העובדה של הקור רוח שלו, זאת אומרת, היכולת שלו להכריע ולקבל החלטות במה שבהסתכלות פסיכולוגית יכולה להיות מצד אדם ש... זה נאמר מה שאתה אומר, כי הוא גם מאוד העריך את שרון. עכשיו, שני האנשים האלה מצטיירים כאנשים, איך אני אגיד את זה? שהמוסריות היא לא בדיוק הערך העליון שלהם, נכון? נאמר ככה בלשון המעטה. והנה האיש הזה כל הזמן מדבר על מוסר, מוסר, מוסר.
ודווקא השניים האלה הוא מעריך אותם, כן. על אף הנטייה שלהם או לגנוב או לשקר. כן. אתה זורק פה פתח למחקר בפני עצמו, כי זה מאוד מעניין החיבה שלו לשרון ולדיין, שהיא נובעת מאותן תכונות משותפות באופן כללי לשניהם. כן. אבל אני חושב שזה בגלל שהוא שפט אנשים לפי המימד הביצועי. זאת אומרת, הוא גם הפריד בין מוסר פרטי למוסר ציבורי. ושרון ודיין היו אנשים מאוד יעילים מבחינתו. קיבלו משימה והם ביצעו אותה. ואנשים אחרים, אולי שהם יותר מוסריים, שהם יותר נוטים להתלבט ולהתחבט, הם פחות פונקציונליים. ואצל בן גוריון יש באמת תמיד את שני המימדים האלה. מצד אחד ראשו בעננים והוא חושב על פילוסופיה, ומצד שני הוא מאוד פרקטי ויודע מה צריך לעשות, ואם האיש הזה צריך לבצע, והוא יודע לבצע, אני בעדו. האם כמו שקורה להרבה אנשים ככה בסוף ימיהם, הוא מתחיל להתקרב לדת? במובנים רבים כן, ועוד קודם כל... הוא אדם מאמין. הוא מאמין באלוהים, הוא אומר את זה. הוא מאמין באלוהים. הוא מאמין באלוהים, אבל במובן השפינוזאיסטי במקור. זאת אומרת שאלוהים הוא בעצם מגולם בטבע, ולפי התפיסה הזו דווקא ניסים הם דבר לא אלוהי, כי אתה צריך להסתכל על הסדר הטבעי. ואז, בערוב ימיו, יש לו מכתב שהוא כותב, אני לא יודע אם שפינוזה צדק. אני יודע רק שאני מאמין באלוהים. הוא לא מפצח את השאלה הזאת, אבל הוא דן בה כל הזמן, לא כל הזמן, הוא דן בה במימדים מאוד גדולים. אם לא עשיתי מחקר כמותי מבחינת כמה מכתבים על זה או על זה. מישהו אחר, אחד התלמידים שלך, היה עושה את זה ביומין הימים. אבל אתה יכול לראות שאלוהים נוכח, והשאלה הזו נוכחת מאוד באופן מרכזי. גם אחד הדברים האחרונים שהוא כתב ביומן, אני חייב להשיג את הכתבים האחרונים של הרמב״ם ולעיין בהם. כן. אחרי אפלטון, כן, ניטשה, כן. הוא חוזר, כן. לרמב״ם. מעניין. זה מעניין מאוד, זה מעניין. אשתי לומדת פסיכולוגיה, אני לא. ההתקרבות הזאת בערוב ימיהם של הרבה יהודים, גם כאלה שמורדים, לפחות לעיסוק באלוהים. כן. זה בטח מעניין אצל בן גוריון. הוא גם, אתה רואה אצלו בנאום האחרון שלו, בנאומים האחרונים בגיל 85, בשנת 71, הוא פחות עוין ליהדות הרבנית. זאת אומרת, המאבקים והאמירות הבוטות מאוד שהיו אצלו בשנות מראשית ימיו כציוני, התחלפו את הערכה לדת כמה שליקד את העם, הייתה לו תמיד, גם כשהוא תקף את הדת הרבנית. אבל בערוב ימיו הוא היה מוכן גם לשבח יותר את החשיבות של הדת בתקופת הגולה. הוא מתעניין, הוא אומר שעסק בפילוסופיה, עסק בכל מיני תחומים. הוא אגב לא קורא ספרות יפה. כן. הוא לא אוהב מוזיקה קלאסית, זה לא מעניין אותו, כן. בכלל. לא, כן. מעניין אותו תיאטרון. כן. בעצם לא, האומנויות לא מעניין אותו, הוא לא מבין בזה שום, כן. דבר. הוא מתעניין בפילוסופיה. אבל הוא כותב בסוף שהוא, אילו היה צריך, אילו זמן, הוא היה מתעסק בביולוגיה. כן. ביולוגיה. זאת אומרת, החיים. הוא מתעסק מאוד באריכות הימים, בהערכת, כן. החיים. טוב, זה אפשר להבין בגיל הזה. כן. אבל ממש בצורה כמעט קומפולסיבית. כן. העניין שלו, קודם כל, יש את הפרט המאוד פיקנטי, שהוא שלח את הרופא, כן. שלו. הרופא הפרטי למרפאת, הוא שמע שיש מרפאת אנטי-אייג'ינג בשוויץ, שיש שם את סוד אריכות החיים, כן. ויש איזה כדור, זה התחיל אצלו כמובן מדברים עמוקים, הוא התעניין בהחלפת רקמות, דברים שקורים היום, כן. שאתה בעצם יכול לחדש את הגוף. טוב, הוא קנה אנוכית לגמרי, זאת אומרת, הוא חשב שאולי, הוא פתאום ירגיש שהוא מאבד את הזיכרון, הוא ראה את, כן. את ההידרדרות הפיזית שלו, אז באופן טבעי הוא חיפש מזור. זה גם מבחינה אנוכית, אני לא יודע אם לומר אנוכית עם המילה פרטית, נאמר. אינטרס הפרטי. למען עצמו, כן. אבל גם, יש לו מכתב שהוא כתב ב-62, שבו הוא, ולאחר מכן פורסם ב-68, שבו הוא חוזה את העולם בשנת 1987. ואחת התחזיות שלו הייתה שבני אדם יחיו עד גיל 100. וזה לא רחוק. והוא הדגיש שלכן, ככל שבני אדם חיים יותר, גם חשוב להעריך את איכות החיים שלהם. זאת אומרת, זה לא רק אינטרס פרטי, הוא התעניין בזה באמת גם מבחינת איך זה יהיה בפועל, אם אנשים חיים, כן. יותר. אז אתה רואה שהאיש הזה בעצם עוסק הרבה בנבואה. כן.
הוא רואה את עצמו נביא? הוא לא יעיד על עצמו כנביא. כי יש אל. כן. לאלוהים יש נביאים, והוא קורא את הנביאים, הוא מתעניין בנביאים. יכול להיות שהוא מתוך צניעות לא כותב על עצמו שהוא נביא, אבל אם אתה קורא את הטקסטים, האם אתה מרגיש שהוא בעצם מתיימר להיות הנביא של העם היהודי? כן, אני חושב שבתוך תוכו, זה גם אולי המאפיין העיקרי של דפוס הפעולה שלו, שהוא פועל בעצם, אני נותן לכם את קוד ההפעלה לעתיד. כל מה שהוא, כמעט כל מה שהוא עשה לכל אורך חייו, המאבק על הסכם השילומים עוד ב-CO. זה לא רק לקבל את הכסף, זה לחנך את העם, אתם לא תשקעו בשנאה התיאולוגית או הדטרמיניסטית. זה אגב לא רק בשביל זה, אלא זה גם כדי לקבל את הכסף. לא, כן, כמובן. לא, כי לא נשכח את העניין המטריאלי, זאת אומרת, העניין הביצועי, אתה אמרת את זה, הוא רוצה דברים קונקרטיים. נכון, זה השילוב הבאמת מרתק אצלו, שזה קודם, תמיד יש את המימד הקונקרטי שהוא פוליטי ולפעמים לא הכי נקי, ויש את המימד הערכי. דוד שילון, תודה רבה לך. תודה רבה לך.